יאללה, תן לה, תן לה. לא, פאצו חוסם אותו בצורה לא חברית. לא, אין פה גז, לא. לא. לא, הלאה. לא עלה, חד משמעית. איזה תותח ניסן! יפה! הוא עולה אבל ביותר ימני מאיתנו. עולה ימני, שממני, כרגע אופנוע הפוך והוא על הרצפה. תגיד, ללכת לעשות עליו אבק? ברור. למה לא? הוא, אני יכול להגיד לך בצורה מאוד חברית שהוא גם הציע לעשות אליך את זה. בואנה, הוא הרים עליו את האי, הוא נעצר ותקע לו עוד אחד. יאללה, שים בו, אוי.